בשכונה ו' באשדוד, רחוב יהודה הלוי. שם עשו אותם 38 עם איזשהו סיוע למשרד השיכון, הלכו לבנייני קוביות, לדירות שבמקרה הטוב היו שוות אולי 500-600 אלף שקל. הוסיפו קומות, הוסיפו ממ"דים, הוסיפו מרפסות לדיירים הקיימים. אני מדבר דיירים של חלקם עולים חדשים, אוכלוסיות חלשות, זה רוב ולא חזק במיוחד, עם מענקים וסבסוד של משרד השיכון. לא אגיד שעשו את זה כדבר יפה במיוחד, לא אגיד שזה אספיק, כי הייתי בכלל... יותר טוב מקודם. רגע, בשוטף. יצרו מלאי דירות חדשות בשכונה חלשה, שזה א' מאפשר לבנים ממשיכים... זה אין לי ויכוח. נקודה. לאוכלוסייה שרוצה לגור נגיד באשדוד, אבל לא יכולה ללכת לרובעים החדשים כזה מבחינה לגור באזור כזה, הכניס דם חדש בשכונה חלשה, תושבים שגרו עד עכשיו בבניין ישן ובבניין חדש יותר, טוב יותר, זה גם, אני מניח, נותן להם מוטיבציה ורצון ובעלות משמעותית יותר על המרחב. זה אחד מההיבטים החברתיים של תמ"א 38. כשיוצאים, יפו גימל, טוחולסקי, רוני צברי, כשיוצאים מתל אביב, יש לזה משמעות חברתית. נכון שבצפון נכון אולי, אבל זה...